שלום וברכה. ערב רב. ומילה זו, כמה שהיא טעונה, כמה שהיא מעוררת מחלוקת, כמה שהיא מאירה שדים, המילה ערב רב. הבה נראה על מה מדובר, במיוחד שנושא הערב רב תופס מקום די מרכזי בספרות של הקבלה, במיוחד בספר הזוהר. אבל נזכיר קצת את היסודות. הערב רב מופיע בספר שמות, בתור אותן קבוצות של אומות העולם שהצטרפו אל עם ישראל ביציאת מצרים. ואותן הקבוצות עברו כמין גיור, אלא שגם הם עשו בעיות. הם אלה, הם אלה שיזמו את העגל הזהב. הם אלה שהתלוננו במדבר. הם אלה שתמיד עושים בעיות וצריך להתמודד איתן. ומתוך כך יש נדיעה לראות בערב רב גורם מפריע שצריך להשתחרר ממנו, צריך לסלק אותו. אבל שוכחים דבר אחד, הלא משה רבנו, כאשר התפלל אחרי חטא העגל שהקדוש ברוך הוא ירחם ויחוס, זה היה כדי להציל את הערב רב דווקא. כלומר, משה רבנו ראה בערב רב גם משימה אוניברסלית, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה תהרוג אותם, מה יאמרו מצרים? ואז אני אצטרך בעצם לרדת בחזרה למצרים כדי להביא אחרים. למה יאמרו מצרים? ברעה הוציאם. ולכן צריך לראות בערב רב משימה מורכבת. נכון, מצטרפים אלינו מאומות העולם, וזה עושה בעיות. זה כמו ילד רע, אבל ילד רע הוא ילד, וצריך לדעת לטפל בו. ולכן אפשר לומר, הערב רב צריך לעשות בו בירור. אבל איפה הוא הערב רב הזה? האם מדובר באנשים? כלומר, אני יכול להצביע על פלוני ולומר, פלוני, אני מכיר אותו, הוא ערב רב. וההוא פלוני לא, הוא מבני ישראל. ברור שאין הכוונה לזה. אם אנחנו מסתכלים בספרי המקובלים, במיוחד בשער הגלגולים של האריזל, אנחנו רואים ששורש ערב רב זה מה שמעורבב בתוך הנשמה של היהודי. יש חלקים בתוך הנפש שלנו שהם נאמנים לזהות בני ישראל. ויש חלקים בתוך הנפש שלנו ששומעים לכל הנקרא ערב רב. ואנחנו צריכים לעשות בירור בתוך עצמנו, לדעת להתנקות מן הצדדים השליליים של הערב רביות שיש בתוכנו, ולהעלות את הצדדים הראויים לעילוי שיש בערב רב שבתוכנו. רק רוצה אני לציין שבספר שער הגלגולים אנחנו רואים שכאשר רבנו הארי הסביר לרבנו חיים ויטל את שורש הנשמה של כל אחד מן התלמידים שלו, אז בחלק מאותם רבנים גדולים לומדי סתרי תורה אצל הארי, הוא אמר, פלוני, השורש שלו זה ערב רב. וכי עלה על דעתו שצריך לדחות אותו מעליו, אלא להפך. הוא אמר, הוא בא לכאן על מנת להתקן. אז קודם כל להבין, כן, שערב רב זאת תכונה בנפש. אבל צריך להבין, מה מאפיין של הערב רב? כשאנחנו רואים מה שקרה ביציאת מצרים, הרי הקבוצה נקראת בני ישראל, מדוע היא יצאה ממצרים? כדי להגיע ל... ארץ ישראל. המוטיבציה של יציאת מצרים עבור בני ישראל היא מוטיבציה ציונית, נאמר את זה בשפה שלנו. לעומת זה, הערב רב נמשך אחרי האישיות הרוחנית של משה רבנו. אפשר לומר שהמוטיבציה של הערב רב ביציאת מצרים היא מוטיבציה תורנית. הם מעוניינים בתורה של משה, ארץ ישראל לא כל כך מדבר עליהם. כך שאם כבר אנחנו מדברים על נטייה ערב רבית, היא נטייה המעדיפה את התורה על פני ארץ ישראל. ולכן גם בספר הזוהר, בכל מקום ומקום שבו מוזכר הערב רב, באמת יש דבר שצריך לשים לב. הערב רב, לפי ספר הזוהר, נמצא בחוץ על הארץ. ואלה הם ראשי העם ודיינים, כך אומר הזוהר. המונעים את ישראל מלהיגאל. המונעים מהם מלשוב לארץ ישראל. זאת היא הנטייה הערב רבית הבסיסית, שאנחנו צריכים להתגבר עליה בזמן הגאולה, ולדעת לשוב לארץ. ולפגוש את ריבונו של עולם דרך שיבת ציון של עם ישראל בארץ ישראל להיפגש עם פני השכינה. זהו עומק הכוונה של המושג ערב רב הנמצא במקומות רבים בספר הזוהר.